אנחנו היום באירוע הנחת אבן פינה לשכונה החדשה בדרום רעננה, שכונת המאה, קידר בפרדס, 4 בניינים חדשים עם 135 יחידות דיור. אחרי ימים מאוד מאוד קשים שעברה רעננה, הניצחון שלנו זה לבוא ולבנות אותה מחדש ולבנות בניינים חדשים בשכונה החדשה. אנחנו מאוד מתרגשים. יהיו פה המון בעלי קרקע שלנו, אנשים שליוו אותנו לכל אורך הדרך וראש העיר. אנחנו עומדים פה בנוף ילדותי, שתבינו, פה גבעה 160, מה שנקרא רחוב 160. פה הייתי הולך, כותב קלניות, צבעונים. בעצם אני לא הייתי כותב, אסור היה לכתוב, אבל ראינו, נכון, לא הייתי כותב. והחיים הביאו לכך שאנחנו גם המקום הזה הופך להיות שכונה יוקרתית. אז באתי לברך את כל האנשים שנמצאים פה, ובאתי להגיד מילה טובה על חברת קידר. אני רוצה לומר לכם, אני 5 שנים ראש העיר, והאמינות ומילה זה מילה, אז אני רוצה להגיד לכם שזה קידר. באמת, אני לא אומר את זה בכל מקום. פשוט נהנה לעבוד מולו, מתחייב, עושה את הדברים האלה, מדברים, סוגרים, ואני גם מוקיר לו תודה על עצם העובדה הזאת שכאשר פניתי אליו בנושא של קריית שרת, 3 בניינים, גאולה 7, 9 ו-11. שאף אחד לא רצה לגעת בהם. ואתה לקח את המשפט קידר, לקחו את הפרויקט הזה, ואנשים יחזרו לגור בבתים נורמליים ולא בתת תנאים. אז גם על זה מגיע לכם תודה. אני בעצם יזמתי פה את הפרויקט הזה בצורה כזאת שבעצם מגרש חקלאי של 32 דונם, שליוויתי את האנשים כבר משנות ה-2000 המוקדמות, ארגנתי את הקבוצה, ארגנתי את היפויי כוח והסכמי שיתוף, ויצרנו מצב שבעצם אחרי התנגדויות ואחרי שהזזנו את הכביש בעצם דרומה, ויצרנו פה איזשהו מפרץ כזה של 350 דונם, לא אני לבד, כמובן עוד קבוצה של עורכי דין שעשו את אותו מעשה מה שאני עשיתי, ובעצם יזמנו פה תוכנית ששינתה את הייעוד מקרקע חקלאית לקרקע לבנייה, ובעצם עשינו מכרז קבלנים, בחרנו בקבלן קידר שהוא נחשב כאחד הקבלנים המובילים פה ברעננה, אחרי שהוא עמד בכל הפרמטרים ובכל הפרמטרים שהצגנו לקבלנים, ועשינו איתו עסקה משולבת של עסקת קומבינציה, משולבת עם מחר ומשולבת עם עסקת ביצוע של חלק מהאנשים שרצו הזמנת שירותי בנייה אצל קידר. אני מאוד גאה ונרגש כאילו שזה יום החתונה שלי. אנחנו ביחד עם אלי מרקוביץ' הצגנו את כל בעלי הקרקע פה במתחם היפה הזה. מרקוביץ' מלווה את התוכנית הזאת כבר עשרות שנים. אני הייתי כוח עזר שלו בשנים האחרונות, והנה הגענו להנחת אבן הפינה. חלומו של כל יזם, כל עורך דין וכל קבוצת בעלים. עוד פרויקט שלמעשה אנחנו מייצגים פה ברעננה. אנחנו גם גאים לייצג פה פרויקט בשכונה החדשה בעיר. חיכו הרבה מאוד שנים עד שבסופו של דבר הכריזו פה על השכונה כשכונה שבאמת תיקח את כל האזור הזה קדימה, אז אנחנו באמת גאים כחברה רעננית ללוות גם את הפרויקט הזה. רוב האנשים שקנו את הקרקע או הילדים שלהם נהפכו לשותפים למסע הזה, וזה מאוד מרגש, כאילו זה לא כאלה שקנו אחר כך והשקיעו כסף כדי לצבור, והדבר הזה השפיע גם על סוג האנשים שמעורבים פה. אני יצחק עמיהוד, אחד מרוכשי חלקת אדמה קטנה כדי לבנות בית לעצמי. עברו המון שנים, לא נעשה כאן שום דבר, אבל עכשיו תודה לאל, בונים בתים ואני אוכל לתת ירושה לנכדים שלי.